לדבר על הלוקים של נורת' ווסט וזאת תהיה אני. תסלחו לי, אני באמת לא מבינה איך ילדה בת 12 נראית כבר בגיל שהיא באמת חותמת בלשכה ויש לה משכנתה. עכשיו, סבבה, בואו לא נשכח, מדובר בבת של קניה, אוקיי? ברור שזה יהיה מטורלל לחלוטין. ראינו את זה כבר פה, שהייתה יותר קטנה, לא יודעת בת כמה היא פה 8. גם פה ראינו את זה, ידענו לאן זה הולך. אבל אני אמיתי, לא ידעתי שזה הולך להסלים לדבר הזה. קודם כל, המכוך שמוחץ לה את הציצים עד לשרעפת. למה? למה זה טוב? בכללי ולילדה בת 12. השיער, אני לא רוצה לדבר, כאילו הקיעו עליה דרדסים. אבל בסדר, נגיד, יש לזה איזושהי אמירה אופנתית לכל הדבר הזה, לכל המגפיים הצ'אנקיות והחצאי טוטו הזו, ובסוף כל הדבר המכוער הזה על נורת' בסוף הוא אייקוני ומיוחד, כי מה לעשות, זה הילדה שהיא. אבל אני חושבת שלילדה בת 12 זה כבר מאבד פרופורציות. אפשר להתלבש קצת יותר בוגר לגילך, ואפשר לצבוע את השיער בצבעים, לא יודעת, זה פשוט נראה, זה כבר לא בטעם בעיניי, זה מוגזם, אבל מי אני? היא הבת של קני וקים, מי אני? נשבעת שאני כמעט התבלבלתי שזאת קרדי בי. אגב, דוגמה מעולה לבת של האנשים הכי מפורסמים בעולם, זאת בלו, הבת של ג'ייזי וביונסה, שהיא גם הופיעה איתה בכל הטור האחרון בקאובוי קרטר, היא כבר שמה אותה על הבמה, היא כבר מראה אותה למיליוני אנשים, אבל משהו בה, בעיניי גם בלוקים שהיא לבשה, עדיין טיפה נערי. והיא עשתה כוריאוגרפיות מאוד קשות, שאימא שלה הייתה עושה, ואצל אימא שלה זה נראה קצת יותר סקסי ומיני, ועדיין אצלה בגיל 12, אני חושבת שזה גם מותאם, גם בבגדים שלה וגם באיך שהיא רוקדת, שזה יהיה עדיין טיפה נערי ומותאם לגיל. ואם אנחנו כבר נכנסים לשיח של נערות ומיניות, זה קצת מחזיר אותי לשיח שרותם סלע עשתה אז על האישה שצריכה לחגוג את הגוף שלה. אין שום בעיה עם זה, אני חושבת שאישה צריכה להיות מינית ומהממת ולאהוב את עצמה את הגוף שלה ולהרגיש הכי אישה והכי פה. אני חושבת שבגיל 12, זה פשוט צריך לבוא בשלבים. ואני חושבת שמיניות ונשיות זה דבר שהוא נבנה, ובגיל 12 זה צריך להיות ברמת בנייה נמוכה, זה לא צריך להיות בשיא שלו הדבר הזה. אבל כנראה שהדברים שלי לא רלוונטיים לילדה שגדלה בבית של קים קרדשיאן, שהתפרסמה מקלטת מאוד מסוימת, ובסדר גמור. וזה לא רלוונטי לגברת נורת' ווסט הדרדסית מהסנטר.